איך עשה של דודו ארן? בלי להפיל אבל. שאלה הפריד בינינו, נו. שום בן אדם, מלא. הלאה, ג'וני. שיר גדול. קיבלת פרג'ון. הנה שושן. ג'וני. כל אחד שושן. ג'וני עבר! מה קורה איתך? חוסר מקצועות מה שעולה. ג'וני. א' ב' ג' ד'. הוא הצחיק אותי. עוד אחד. עוד אחד. שושן. רגוע. גדול. הנה פרג'ון. ג'וני. עוד אחד. תראו לי לטלפון. תראו לי לטלפון, אתה מבין? כן. רציני. תראה לי צ'אפי. מה אחי, אנחנו סעצים את זה. הפלצת אתה, נכון? לא. מה לא? הוא הפליץ. אני הפלצתי מעלה. אני לא יודע מתי אתה אומר הפליץ. אני כבר שעה הפליץ. זריז הביתה. אתה מצלם הכל כאילו? זריז הביתה. רק שלא תראה מתי שעה. יאללה, נו, אפשר לערוך את זה, בסדר, יאללה, שחק. יומירו, יאללה, נו, אחי. זה לא אחריז. איך המתים? בוא תשחק איתי, עזוב אותם. עוד תשחק איתי. די, תן לי נורמלי, אבל. תשחק איתי, אחי, עזוב אותם. גדול. בוא אליי, אחי. יאללה, ג'ו. כבר ג'ו. בול. גדול. רגוע. עוד אחד. דוני, לא מירו. שום בן אדם! בעולם! תתן לשום שלח הזה. לא, אני חזר, עזוב, עזוב. שום שלח הזה. שום שלח חזק בך הזה. שום שקיבלת? די, מה הוא זה, כן? הוא נעני. גדול. הנה. טוב. אבל מה, אתה הורס. מה אני אעשה, הוא מביא לי אותו? יאללה, דוני. אני תמיד הייתי אקסטרימי. מה, תגיד לך הזה. זה לך הזה, תמיד כזאת. אין לי אוויר, תעמיד לי כדור. מה, האור פה הרג אותי, אני לא רואה כלום. כן, הוא קשה, זה שמה, קשה רצח. אני לא רואה, זין, בוא. בוא, אני אעמוד שם. אמרת לי בנעל, מה? הוא קשה, הוא קשה, ג'ון. בסדר, אני... אתה מרים את הראש, אתה לא רואה כלום. צריך שמש. בוא אליי. צריך איתי נשמה. בוא, אני ואתה. הופה. הופה. נו. פאק. נו. זאת. גם מסמס, גם בסמס. בוא, עזוב לי, אני בוא אבל. אבל אמרת. די, אבל. הלאה. שושן. בוא, שושן. עמיד את עדיין. פעם שתיים, שלוש, ארבע, ו... נו, תזיב. יאללה, דקטור. זריז בביתה, זריז בביתה, תביא מתנה. זה גדול. תן אחי רק סרט, מר וביצועיו. איך הוא עובר אותו? איך הוא עובר אותו? מה זה? מה זה? מה זה? יאללה, נו. איזה פגר, איזה פחר. אני חם, אחי. שחק עליה, אני חם. שחק, תהייתי. בוא. שחק איתו, שחק. הנה, דיבו. הנה, קיבלת. שושן. תן לי שפיץ. שושן, שחק איתי. אתה הורג אותי, אין לי כוח. אתה תתן לי, זה ביטה. אין לי כוח, אז עונה קטנה. הוא בן אדם בעולם. גדול. שחק, שחק. שחק. זיו, אני רואה את זה, צריך. שחק. על המת, בוא! יפה זה. תגידי לך, ניסת נוגע? תן. אחי, 500 שקל, תערוך. אני מרקו, כמו שלא. אחי, תראי זה בעונות. עוד אחד, שושן. גדול. בוא. עלי! עכשיו הגיע, לא היה נעקי. אני לא מנעקי. יאללה, אני רוצה. יאללה, זהו. אני בא. טוב היה, טוב היה. תם הטקס.